שלום לכולם, אז היום אני הולך להסביר לכם כיצד להציג את ה-FPS על המסך של מכשיר האנדרואיד שלכם. אז בואו נתחיל. רגע לפני שממשיכים, אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אל תשכחו לתת לייק ולהירשם לערוץ. אז בשביל המדריך הזה הכנתי שני מכשירים. אחד זה הרוקפון 5 שמגיע עם מסך בעל קצב רענון של 144 הרץ, והשני זה הסמסונג גלקסי S21 אולטרה שמגיע עם מסך בעל קצב רענון של 120 הרץ, רק שכאן קצב הרענון משתנה בהתאם לתכנים שמתנגנים על המסך, וזאת כדי לחסוך בסוללה. אז אני חושב שהמדריך הזה מיועד יותר לגיימרים שביניכם שרוצים לדעת כמה FPS הם מקבלים במשחקים מסוימים, אז בואו נעבור לזווית קצת יותר נוחה ונראה איך מציגים את ה-FPS. האפליקציה היחידה והכי פופולרית שמצאתי שיודעת להציג את ה-FPS על המסך היא Game Booster. נכון, זאת אפליקציה צד שלישי ואני בדרך כלל לא אוהב להתקין אפליקציה צד שלישי בטלפונים שלי, מפני שהן נחשבות לפחות אמינות וכאלה שמוסרות מידע ומקפיצות פרסומות, כך שאתם צריכים לקחת את זה בחשבון אם אתם מתקינים את האפליקציה הזאת, אבל בכל זאת, זאת האפליקציה היחידה והפופולרית ביותר שאני מצאתי שיודעת להציג את ה-FPS על המסך. לאפליקציה הזאת יש כבר מעל ל-10 מיליון הורדות עם דירוג די טוב, ואני באופן אישי משתמש בה המון בזמן שאני בודק כל מיני טלפונים. אז לאחר שהתקנתי את אפליקציית Game Booster בטלפון שלי, אני לוחץ על פתח. בחלון הראשי אני לוחץ על Get Started. לאחר מכן אני לוחץ על Continue as Free, לא על Upgrade. כאן אני לוחץ על Skip, אני לא רוצה אופטימיזציה אוטומטית. מצוין. זה החלון הראשי של האפליקציה. מה שאני צריך מכל מה שהיא מציעה זה את הלשונית הזאת עם הסמל של הסמארטפון, ולאחר מכן אני מפעיל את האפשרות הזאת, FPS Monitor. לאחר שאני מפעיל אותה, תקפוץ לי פרסומת, Unlock for free. אני אצטרך לצערי לצפות בכל הפרסומת הזאת. כפי שאמרתי גם בהתחלה, האפליקציה הזאת מכילה פרסומות, פרסומת די ארוכה. ועכשיו אני צריך לתת לאפליקציה הזאת הרשאות כדי להציג את ה-FPS, אז Permit. יכול להיות שבמכשיר שלכם ההגדרות פה ייראו אחרת, אבל בעיקרון אתם צריכים לתת לה הרשאות. הנה היא Game Booster, וניתן לה הרשאה להציג את ה-FPS Counter מעל אפליקציות אחרות, ככה שהוא יופיע על המסך. והנה, כמו שאתם רואים, הוא מופיע כאן על המסך, 60 FPS יש לי כרגע, 120 FPS, אתם רואים זה משתנה בהתאם לתכנים שמוצגים על המסך. בואו נפעיל איזשהו משחק. זה משחק שאני יודע שאני יכול להוציא ממנו הרבה פריימים, וכמו שאתם רואים, בזמן משחק אני אוכל לראות את ה-FPS על המסך כאן למעלה. בגלל זה גם ציינתי בהתחלה שאני חושב שזה מדריך ואפליקציה גם שמיועדת יותר לגיימרים שביניכם. זוכרים שבהתחלה ציינתי שהגלקסי S21 אולטרה מגיע עם מסך שמציע בעצם תמיכה בקצב רענון משתנה? אז אני רוצה להראות לכם בעצם איך זה קורה. בהגדרות של המכשיר, הגדרות התצוגה, יש לי אפשרות שנקראת תנועה חלקה. ברגע שאני מגדיר את זה על דינמי, אז קצב הרענון ישתנה בהתאם לתכנים שאני מציג על המסך. אם אני מגדיר את זה על רגיל, אז קצב הרענון יעמוד על 60 הרץ באופן קבוע, אז כרגע אני בוחר בדינמי. אם אני נמצא במסך הבית, אז כמו שאתם רואים אני מקבל 60 FPS. עכשיו בואו נפעיל איזשהו משחק, נגיד את ה-Ace Force, שבעצם הוא יכול לתת לי עד 120 או 144 FPS אם אני לא טועה. מעולה, אז כמו שאתם רואים במשחק הזה אני מקבל 120 FPS, וכך בעצם חוויית המשחק שלי הרבה יותר חלקה ונעימה לעין, וכל הזמן יש לי כאן את הקאונטר של ה-FPS שמוצג על המסך, ובעזרתו אני יכול לדעת כמה FPS אני מקבל. אז זהו חברים, עד כאן הפעם הסרטון הזה, אני מקווה שנהניתם מאוד ושם המדריך הזה היה שימושי מאוד עבורכם. אל תשכחו לרשום לי את זה בתגובות, להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון וגם להפעיל את הפעמון. אז תודה רבה לכולם, אוהב אתכם ונתראה בסרטון הבא.